אולי אתם מכירים את הזומבה. הזומבה? כן, בסדר. מפחידה? ממש מפחידה. מפחידה. רגע, אני לא הייתי מתקרב אליה. לא הייתם מתקרבים אליה? לא, ממש לא. אוקיי. זה נורא מפחיד. שלום, פגשתם את הזומבה? פגשנו, כן. היא היא מפחידה? מפחידה בצורה בלתי רגילה, מה זאת אומרת? וואו, באמת? מה זה, הזומבה הזאת? הוא ממש פחד. וואו, תודה, הצלתם אותי. ראית כבר את הזומבה? אני רוצה ככה. נור, איפה את? נור, אני רוצה לך נור. אסיף. אני לא מבינה איך הם בכלל זוג. הם ממש לא קשורים אחד לשני אפילו. כן, אין שום דבר במשותף. נראה לי הם לא מכירים. כן. שלום, התכנסנו כאן היום כדי למחות את דמעתם של גל ליפשיץ שנפטרה, שאנחנו לא יודעים את הסיבה. קולות בלב. זהו. אקשן! Boy, I think about it every night and day. I'm addicted, wanna jump inside your love.